במרחב רפיח, לוחמי אוגדה 162 מתקדמים לכיבוש כל ציר פילדלפי תוך השמדת מנהרות ותשתיות טרור תת-קרקעיות. במרכז הרצועה, לוחמי אוגדה 98 חותרים להשמדת היכולת של חמאס לתקוף את העוטף. חיזבאללה מוציא לפועל התקפות כטב"מים קטלניות בצפון ומפקד משמרות המהפכה מאיים על ישראל בהתקפה נוספת שמי הוא רמי מערוץ לאומנות, ובסרטון זה נזכור את היום ה-244 למערכה להגנת ישראל. אוגדה 98 השיגה אחיזה מבצעית ממזרח לדיר אל-בלח ומחנה בורייג'. חטיבה 7 וחטיבה כפיר מובילות את ההתקפה האוגדתית. אלו משמידות תשתיות טרור מעל ומתחת לפני הקרקע תוך חיסול מחבלים חטיבה 7 איתרה משגר פצצות מרגמה מתחת לעמדה ועליה סמל האו"ם סמוך לגדר המערכת. תשתיות מהסוג הזה נועדו לאפשר למחבלים לנוע בשטח בחסות האוכלוסייה ואז ברגע שאין סיכון לתקיפה מהאוויר להגיע במהירות אל התשתית כדי לבצע את הירי לשטח ישראל חטיבה 7 נסוגה מג'באליה ב-31 במאי למרות שאלו עברו רענון ותיקון כלים של ימים בודדים הם שבו ללחימה ואמורים עתה לכבוש ולטהר גם את מחנה בורייץ' לוחמי חטיבה 7, לצד חטיבות 460 ו-401 שנלחמות עתה ברצועה וקודם לכן חטיבות קרייתי, הראל וחטיבת המחץ הן כולן חטיבות שריון שמוכיחות כי על אף ירי נט בלתי פוסק, מטעני חבלה, מוקשים נגד טנקים ומרחב אורבני צפוף חיל שריון מודרני יכול להילחם בצמידות ללוחמי רגלים, הנדסה ויחידות מיוחדות תוך שילוב מיטב הטכנולוגיה והבסת ארגוני טרור שמתחבאים בחסות האוכלוסייה. גם במקרה זה, צה"ל הוא דוגמה ומופת לצבאות המתקדמים ביותר של נאט"ו כיצד יש לעשות זאת נכון. במכננו סירת, חיל האוויר תקף בהכוונת אוגדה 99 שבק והמודיעין בית ספר של אונר"א בו התחבאו מחבלי חמאס והג'יהאד בהם מחבלי נוח'בה שהשתתפו בטבח השבעה באוקטובר אלו השתמשו בבית הספר כמחסה כדי לארגן ולתקוף את הלוחמים לאורך ציר בארי למרות סיום המבצע האוגדתי האחרון בצברה והמבצע האוגדתי הנוכחי במחנות המרכז ירי פצצות המרגמה והרקטות אל עבר הציר לא פסק כך למשל, בחמישה ביוני, שבעה פלגי טרור נטלו אחריות על התקפות כאלו לאורך הציר, מה שמעיד על היכולת על אף המבצעים לשוב להתארגן בחסות האוכלוסייה, לאסוף אמל"ח מסליקים שלא נמצאו ולצאת להתקפה. אוגדה 162 פועלת לכיבוש הדרגתי של רפיח וציר פילדלפי. דיווחים מקומיים על קרבות בתוך השכונה הסעודית שנמצאת בחלק המערבי של המרחב כלומר האוגדה הולכת ומתקרבת אל החוף. לאחר איתור מספר פירים שהובילו לתוואי מנהרה ארוך במיוחד, יחידת יהלום השמידה תוואי מסועף באורך כולל של שני קילומטר. תהליך השמדת התשתיות התד-קרקעיות באותו מרחב ומתחת לציר רחוק מסיומו. בתוך כך, היום שלושה מחבלים בחסות הערפל חצו את גדר המערכת וחדרו לשטח המדינה. בחילופי אש צמודים, השלושה חוסלו. חטיבת ביסלח סיימה את משימתה ברפיח, זו חיסלה מחבלים, יתרה פירי מנהרות והשמידה תשתיות טרור תוך תפיסת אמל"ח כמו מטענים בשקי אונר"א, היא תעבור למשימות מבצעיות במקומות אחרים. לאורך כל המלחמה יחידה 504 משתתפת בקרבות. המטרה של אותה יחידה במערך המודיעין היא לאסוף מידע ולחקור שבויי מלחמה או אזרחים מתוך אוכלוסיית האויב זו בין היתר אחראית על רשת הסייענים ביהודה ושומרון ולאחר ההתנתקות ב-2005 לא הייתה לה נוכחות ברצועה כך שלא היה מודיעין ממקור ראשון לאורך המבצעים הרבים אנשי היחידה התלוו לצוותי הקרב השונים כדי לתחקר מחבלים שזה עתה נשבו בין אם בעזה, בח'אן יונס ועתה גם ברפיח המידע שנמסר על ידי המחבלים מוביל בזמן אמת למציאת פירים או מחסני אמל"ח ואף חוליות מחבלים שמתכננות לתקוף. יחידה זו אמורה להיות חלק מהותי משלב הכיבוש הצבאי של הרצועה. ביהודה ושומרון היו אתמול שש התנגשויות אלימות. בלילה שבין שלישי לרביעי נעצרו בגזרה שמונה עשר מבוקשים. הוחרמו כלי נשק, ציוד צבאי וחומרי הסתה. במספר כפרים בחבל יהודה התבצעו מבצעים גדודיים וחטיבתיים למציאת מטענים. הלילה, בסמוך לכפר טובס התפוצצה מכונית תופת, מדובר ביכולת קטלנית ביותר שאיראן מסייעת למחבלים לבנות ואם זאת תתממש אז מדובר בסיכון מהותי ללוחמים במחסומים, לאזרחים, בצומתי תנועה ובסופו של דבר בפנים הארץ. הלילה נעצרו בגזרה 11 מבוקשים נוספים, בקלקיליה התקיים מבצע לסיכול הטרור, הוחרמו כלי נשק רבים בהם רובי M16, בין הדרג הצבאי למדיני מתקיים כעת שיח כיצד לפתור את המשבר הכלכלי של ערבים ביהודה ושומרון לאור המלחמה משבר שיכול לגרום לחלקם לפנות לטרור ולעורר תנועה עממית יותר נוסח האינתיפאדה חלק מההצעות הן להסיע את חלקם לעבודה באתרי בנייה בתוך ישראל כדי לפתור את אותו משבר כלכלי בחזית הצפונית חיזבאללה תקף אתמול 13 פעמים ארבע מהן היו התקפות כטב"מים. באחת ההתקפות, בכפר הדרוזי חורפיש, נפצעו 12 אזרחים, בהם פצועים במצב קשה, בעקבות התקפה כפולה. כלומר, כטב"ם פגע וגרם לפצועים, ועם הגעת כוחות מד"א וההצלה, כטב"ם שני פגע. חייל מילואים נפל חלל בעקבות התקפות חיזבאללה, כך נפצעה חיילת אחרת באורח קשה. מעבר להתקפות לצורך שריפות, חיזבאללה מראה יכולת גבוהה לאסוף מודיעין איכותי ולהוציא לפועל התקפות מדויקות, אותן מערך ההגנה האווירי לא מצליח ליירט. בו זמנית, גם הלילה והבוקר, חיל האוויר, לצד חיל התותחנים, הפציסו תשתיות טרור בדרום לבנון. מפקד משמרות המהפכה סלאמי איים בתקיפת ישראל בעת הלווייתו של סייד אביאר, שהינו גנרל למשמרות המהפכה שחוסל בתקיפה האווירית בחלב, בשלושה ביוני. סלאמי הצהיר כי בעקבות מתקפת ה-13 באפריל ישנה שיטה חדשה לתקיפות איראן הפעם התקפות ישירות נגד ישראל וזו צריכה לצפות להתקפה נוספת בשל חיסולו ומעתה כל התקפה נגד מטרה באיראן או מטרה איראנית במזרח התיכון תוביל להתקפה ישירה נגד ישראל. באמצע יוני בבייג'ינג אמורים להתכנס נציגי הפלגים הפלסטינאים בדגש על פת"ח וחמאס ופסגת פיוס בחסות סינית בשלושה ביוני נציגי עשרה פלגים נכחו בטהרן בטקס האזכרה ה-35 לחומייני כשחמאס זוכה לתמיכה איראנית ארגון הטרור חותר להישרדותו ומנסה לשכנע את פת"ח להקים ממשלת טכנוקרטים כששניהם ינהלו יחדיו את רצועת עזה ויהודה ושומרון בעוד ישראל הודפת לעת עתה את הלחץ החיצוני להפסקת המלחמה וחותרת להשלים את המשימה או לכל הפחות להניח את התשתית לביאור הטרור לאחר סיום המלחמה. בכל אופן, הקרבות ממשיכים. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על היום ה-244 למערכה להגנת ישראל. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים.